אני טל גלר, אני עורכת דין, בת 32, אני בעלת משרד שמתמחה בענייני נדל"ן, ירושה, ואני גם מגשרת. ילדתי לפני 10.5, 11 חודשים במרכז לידה טבעי בהדסה עין כרם. ככה היה לי מאוד מין ידיעה כזאת פנימית, שאני רוצה ללדת לידה טבעית, הכי טבעית שיכולה להיות, כדי שבאמת תהיה לי הזדמנות מהרגע הראשון לפגוש את הילד, בלי ככה שאני אפופה או שאני ממש נוכחת ברגע. וכשהלכתי לראות בהדסה עין כרם באמת בסיור שם את החדרי לידה, אז הרגשתי שזה בדיוק מה שחיפשתי. שבאמת מישהי שאכפת לה תלווה אותי מהתחלת הלידה עד סוף הלידה, כדי שהחוויה תהיה חוויה חיובית. ומהפגישה שלי הראשונית עם ננסי אני הבנתי שיש לי ממש כתובת. זה כל כך היה נוח להיות מסוגלת לדבר עם מישהו שיש לי את הפלאפון של מישהו לדבר איתו, מי שהייתה אז האחראית של המרכז לידה, ולהתייעץ איתה מה אני אמורה לעשות עכשיו. הסברתי לה את המצב והיא אמרה לי שאני אבוא. היה לי כל כך כיף לראות את הקלסר עם השם שלי, ושבתוך הקלסר יש את בדיוק התוכנית לידה שדיברתי עם המיילדת שאפילו אני בחרתי אותה יחד עם ננסי, והרגשתי שאני מגיעה לבית, והרגשתי שפשוט מקשיבים לי לגוף שלי יחד איתי. באיזשהו שלב ככה בשלב מתקדם נכנסתי גם לג'קוזי שתכננתי לבלות בו את כל הלידה. ממש זכיתי בכל מה שחלמתי עליו, להרגיש את הילד שאני ממש ברגעים הראשונים כשאני ממש מרגישה אותו. וזו הייתה שמחה עצומה שאני לא יכולה לתאר אותה. אני רק נזכרת ברגעים האלה ובא לי לחזור לחדר הלידה טבעי ללידה הבאה. זהו, אני פשוט אסירה תודה לכל המרכז לידה טבעי, ואני חושבת ש... זה היה שווה כל שקל ששילמתי, ואני לא מתחרטת לרגע. אני מקווה ממש להגיע למרכז לידה בקרוב ללידה הבאה שלי. וזהו, ותודה לכולם, לננסי, לאתי, וגם לאורי.